מספר העמודים העתיקים ושתי כותרות עמודים השייכים לכנסיית הקבר, שננטשו בשיקום הגדול של שנות ה-70 וה-80, חוזרים לעיר העתיקה לאחר שנשארו למעלה מ-50 שנה במתחם הפרנסיסקני של גת שמנים. הממצאים יוצבו בחדר מיוחד של מוזיאון טרה סנטה המוקדש לכנסיית הקבר. המוזיאון ממוקם בתוך המתחם הפרנסיסקני של ההלכה. הפרויקט מנוהל על ידי עמותת פרו טרה סנטה. הבית החדש שלהם יהיה המוזיאון, שבו יהיה לנו מקום הולם להצגתם לציבור. העמודים מספרים סיפור מאוד מעניין ומגוון מאוד. מאוד מעניין אותנו להיות מסוגלים להציג אותם שוב לציבור, ובאמצעותם לספר את ההיסטוריה של כנסיית הקבר ומאות שנים של דבקות וחיים שעברו באותן סביבות. E i secoli di devozione di vita che sono passati attraverso quegli ambienti. כדי להבין את המקור וההיסטוריה של ממצאים אלה, אנו נכנסים לכנסיית הקבר עם האב עמדיה אוריקו, ארכיאולוג במכון הפרנסיסקני לחקר המקרא. Quando le tre comunità si misero d'accordo per un grande restauro dal 1969, nelle indagini che ci furono architettoniche, כששלוש הקהילות, יוונית, אורתודוקסית, ארמנית וקתולית, הסכימו על השיקום הגדול משנת 1969, התגלו בבדיקות אדריכליות האלמנטים העתיקים הללו, וכי הייתה החלפה בין העמודים והבסיסים בימי קדם. לאחר הסרת הבנייה יצאו החלקים העתיקים אשר הוסרו לאחר ההריסות כתוצאה משרפות ורעידות האדמה. I quali poi vennero rimossi poiché rovinati dalle fiamme degli incendi, dalla storia e dai terremoti, e quindi che non avevano non c'era una grande stabilità nella struttura, quindi per fare il restauro furono rimossi. ישנה מחלוקת לגבי תאריך הממצאים הללו. Le colonne nel loro aspetto לפי המראה של העמודים, הם מחזירים אותנו אחורה לתקופת המאה השנייה לספירה, כאשר הורה הקיסר אדריאנוס לבנות מקדש פגני על הקבר הקדוש. ככל הנראה, אלמנטים ארכיטקטוניים אלו קודמים לתקופת קוסטנטינוס, ונעשה בהם שימוש חוזר במאה הרביעית בבניית האנסטזיס. העמודים שאנו רואים כיום בכנסייה הם רפרודוקציה נאמנה של אלה שהוסרו, והם פוסלו על ידי בעלי מלאכה מבית לחם תוך שימוש באבן מקומית. מבצע העברה דרש עבודת הכנה ארוכה שהחלה לפני כמעט שנה כדי לתת מענה לאתגרים חסרי תקדים, קודם כל שימור הממצאים. זה נעשה על ידי צוות של שפצים איטלקים שמשתפים פעולה עם עמותת פרו טרה סנטה. אנחנו חלק מעמותת משחזרים ללא גבולות שעוסקת בשימור המורשת התרבותית במדינות שאינן יכולות לשאת הוצאות השחזור. במקרה זה הבעיה הגדולה ביותר הייתה שימור העמודים הללו שנתקל בבעיות סטטיות, והובלה בתנאים האלה לא הייתה מוצלחת. לאחר החיזוק, אתגר ההובלה. Abbiamo dovuto cercare un macchinario che ci permettesse sia היינו צריכים לחפש רכב שיאפשר לנו גם להבטיח בטיחות עם מנוע מספיק חזק, אבל גם זריז וגודלו מתאים כדי שיהיה מסוגל לנוע בהקשר הקשה הזה. Per potersi muovere in questo contesto così non facile. העמודים הובילו מגת שמנים לכיוון עמק קדרון, ולאחר מכן בעלייה לכיוון שער האריות. משם שוב בעלייה עד לכניסה למנזר ההלקאה, שם ממוקם מוזיאון טרה סנטה, מקום מושבם האחרון. מאחר והעמודים נמצאים בתוך הבניין, הם הובילו עם עגלות חשמליות. היינו צריכים להכין שם גם תשתית שתבטיח טיפול בטוח. בזה אחר זה מוצאים המוצגים השונים את מקומם ומוכנים להצגה בפני הציבור. העייפות והאתגרים של העבודה הזו מתמוססים בחיוך.